אני אתן לכם רק דוגמה גם בתפיסה של, לימודית. יום אחד אני במחלקת נגרות, אני חותך פסל קטן מעץ, ועובר מנהל הבית ספר, והוא רואה אותי, הוא קורא לי, אומר לי, מה אתה עושה? אז אני מסביר לו, אני חותך פה פסלון קטן מעץ, אומר לי, לא, בשום פנים באופן לא. תקרא לטכנאי ותסביר לו מה אתה רוצה. אבל אני אומר לו, אני יודע בדיוק מה אני רוצה. לא. טכנאי. עכשיו, הטכנאים בלונדון, בסנטרל, יש להם חלוקים אפורים, חולצה לבנה עם עניבה. טכנאי. אני בסדר, אני מסביר לטכנאי מה הוא עושה, והוא חותך לי, בסדר. קורא לי המנהל הצידה ואומר לי, תשמע, מה שאנחנו מנסים ללמד אותך פה, זה שאתה יודע לחתוך לבד, אנחנו יודעים. אבל שני עקרונות. עיקרון ראשון, אם אתה תחתוך פסל ולא יצא טוב, אתה תעביר את זה. אם הטכנאי יחתוך את הפסל ולא יצא טוב, אתה לא תעביר את זה. אתה תגיד לו, תחתוך לי את זה שוב. ובשבילי זה היה דבר מאוד מעניין, התפיסה הזאת. כי הוא הסביר גם בהמשך שבעתיד הימים אתה תעבוד עם סדנאות דפוס, ואתה תעבוד עם בתי יציקה, ותעבוד עם בעלי מלאכה, ואתה תצטרך להבין איך מנהלים פרויקט. זאת אומרת, זה לא רק לעשות פסל קטן, זה אחר כך הדברים גדלים. אני מוכרח לציין שאת הניסיון, נאמר, העשיר ביותר שקיבלתי, זה היה עם מנשה קדישמן. אני הייתי שוליית הקוסם של מנשה לאורך של שנה. למנשה בלונדון היה אוטו דואר אדום קטן, שלא היה מלא באבני גרנית גדולים, מפינות של מדרכות שהוא תמיד שחה ומילינו את האוטו. הוא אף פעם לא הוציא אותם מהאוטו, הם תמיד שכבו בתוך האוטו. התפקיד שלי הכי גדול היה עם מנשה קדישמן, באיזה מסעדה נאכל היום. זאת אומרת, אני הייתי היועץ של המסעדות. מנשה הסביר לי ודיבר איתי ארוכות שפסלים צריך להוציא אותם משווי משקל. תמיד להוציא פסל משווי, שכאילו הוא הולך להתמוטט וליפול. זאת אומרת, הוא עומד על, על הקו הזה של הנפילה, ומצד שני הוא לא נופל. היו מספר הצגות שעבדתי לתיאטרון האוונגרד פה בארץ, ואחד ההצגות גם עבדתי על הצגה בשם סולומון גריפ, שכתב את זה חנוך לוין. והיה לי באמת איתו מפגשים מאוד מעניינים על, נושא איך לבצע את התפאורה, ובזמנו חנוך היה גם אוף מאוד מוזר, הוא לא דיבר הרבה. אבל הוא כל פעם שהראיתי לו סקיצת, הוא עשה, בסדר, זה בסדר. יצאו לאור שלושה פורטפוליו של תחריטים. הראשון היה תיאטרון האבסורדי, תיאטר אוף דה אבסורד, שנתן זך, המשורר, כתב לזה מניפסט יוצא מהכלל. הוא גם ביקר בחריפות את העבודה שלי, ומצד שני הוא גם נתן לי המון קומפלימנטים במניפסטו הזה. רציתי גם לספר לכם אפיזודה מאוד מעניינת. שנה ראשונה אני גומר את הקבוצה של התחריטים, 15 תחריטים שקשורים לתיאטרון. הבית ספר מציע לי בגלריה של הבית ספר, שזו גלריה מאוד מפוארת בהולבון, להציג אותם. אני מציג 15 תחריטים. קוראים לי מהמשרד ואומרים, ישנו פה איזה ג'נטלמן שרוצה לדבר איתך. אני יורד למטה לגלריה, גבר במבטא איטלקי, גבר נאה מאוד, לבוש יפה מאוד, שואל אותי לגבי התחריטים, ואני מספר לו שזה התיאטרון האבסורדי והדימויים שלי וזה וזה. אז השאלה הגדולה שבאה ממנו אומר, כמה עולה תחריט אחד? אני חייתי בתור סטודנט אז בתחילת שנות ה-70 על 10 פאונד לשבוע. אמרתי, אני אתקם פה מחיר עכשיו, אמרתי, 15 פאונד. אז הוא אומר לי, טוב, אני קונה את כולם. אז אני אומר לו, אבל בשביל מה אתה קונה את כולם? הוא אומר, זה לא בשבילי, זה בשביל מאסטרו פליני. אמרתי לו, מה למאסטרו פליני ולתחריטים שלי? אז הוא אומר, הוא בדיוק עושה סרט, הוא היה פה, הוא ראה את התחריטים, עושה סרט בשם סטיריקון, והרעיונות שלך מאוד מצאו חן בעיניו.
הרבה שנים אחרי זה, בסביבות 1977, היה סרט על פליני בטלוויזיה. הוא יושב מאחורי שולחן העבודה שלו, ואני רואה שלושה תחריטים שלי תלויים מאחורי. אמרתי, עשה משהו. בפרויקט הזה של חיתוכי עץ, עבדתי גם עם יהודה עמיחי. השיחות שלי לתוך הלילה עם יהודה עמיחי המשורר היו עבורי חוויה בלתי נשכחת. זאת אומרת, הוא היה עשיר מאוד בשפה, והדברים שתמיד הצלחתי לקרוא בשירים שלו הופיעו אצלי בראש כמו דימויים. זאת אומרת, לא ראיתי מילים, ראיתי דימויים בראש.